להודות, יש הכל. צריך לחפש, זה פרובלם. צריך לחפש. אני לא יודע איך עושמתי. יש את האורת, אבל לא צריך. שעוד אני. ידיים של. כמה זמן לוקח לעבוד על נעל כזאת? לפעמים חצי שעה, לפעמים 20 דקות, לפעמים... תלוי, תלוי. זה נעל, כמו שאני 20 דקות בערך, חצי שעה. זה צריך לחתוך כובע, צריך זמן. מי שרוצה היום להיות סנדלר, מה הוא צריך לעשות? צריך ללמוד בגיל קטן. למה זה? צריך ללמוד קודם סכין, איך לבית סכין, ואחר כך פטיש, איך לעשות עבודה. הרבה עבודה, הרבה זמן. זה לפחות 3-4 שנים צריך ללמוד ילד מגיל קטן. אתה מבין? זה זמן צריך הרבה, למה שאתה תלמד דברים, עבודה הזאת, זה לא צ'ק צ'ק לומדי, זה צריך אומנות עבודה, אומנות. הייתי הולך בית ספר בשלג, מים שלג יוצא ויוצא, נכנס ויוצא, לא היה אז, שנת 45 לא היה נעליים, היה נעליים בודדים. ובגלל זה אני התחלתי, אני הייתי רוצה להיות סנדלר, שיהיה לי נעליים. מה אתה? זה צריך בגיל קטן, ללמוד שאוהב מקצוע. התחלתי מהמשפחה שלי, מאבא, מסבא. אחר כך, הלאה. את רואה? זה אומנות העבודה, זה. יש מכונה, אבל נשברה, ואני עושה עבודה יד עכשיו. בתיקון, זה צריך זמן. חלק הזמנו בשביל מכונה. צריך זמן. אז עכשיו אתה עושה כמו פעם. כן, נכון. בדיוק. בדיוק. היסטוריה כל העבודה. פעם היה עבודה יד, לא היה מכונות, לא היה זה, הייתי עושה עבודה יד.
מקצועות אחרות שאף פעם לא היה. זה הולך לפי הזמן. משהו זמן מתחיל, ככה זה הולך עולם. אבל מי יתקן את הנעליים? מי יתקן? לא יתקנו נעליים. פעם טלוויזיה היה פונקציה יותר גדול משהו היום. היום טלוויזיה לא מתקנים, זורקים, קונים חדש. יש הרבה דברים היום לא מתקנים. יותר זול, תקנות חדש. אז איך האומנות הזאת תעבור? ככה, תיעלם מהעולם? לא יהיה יותר? היו הרבה מקצועות, ואין היום. היו, אני זוכר, אני הייתי ילד, היה עושים הקווים, הקווים, על הסוסים וזה, איך נקרא, הקו? פרסות. פרסות, פרסות. היו, אני זוכר את הילד, הוא עומד שם ומסתכל, על הפרסות היו עושים את זה. היו כזה עושים עם האש, אש מעבירים עם המפוח, היה כזה, מעבירים אש שם, היה שמים את המטל ועושים ככה זה דברים כלים בשביל החקלאות. יאללה. אם מישהו יבוא, יגיד לך, תלמד אותי, אתה תלמד אותו? לא, אני גבק כבר. עוד ביד בבנסיה, אני גבק. אין לי כוח. אני כבר עוד מיד בנסיה, מספיק. אין לי כוח. מה תעשה בפנסיה? בפנסיה מה לעשה? נטייל, כמו כולם. יש עיתון, יש טלוויזיה. לאט לאט. מה עשו אנשים? אני אעשה אותו דבר. שלא תתגעגע לנעליים? אני... ברוך השם. לא מתגעגע כבר. עשיתי את שלי.